זה היה ביום חמישי, ב-31 במרץ, באותה תקופה בניתי גגות רעפים. וכשהגעתי לעבודה ולקחתי את הדליים שבהם נמצאים הכלים, אני פתאום מבחין שאני לא יכול להרים את הדליים. אז אני אומר, רגע, אני צריך לעלות 8 קומות בבניין שהוא לא גמור. אז לקחתי בד וקרחתי את הידית של הדיסק יחד עם היד שלי, ובצורה כזו עליתי עם 2 דליים עד הגג למעלה. פתאום בא משב רוח שכמעט העיף אותי מהגג, ואז באופן אינסטינקטיבי שלחתי את היד השנייה שלא היה בפטיש כדי לאחוז בקרשים, כדי להחזיק את עצמי. אבל היד החליקה על כל הקרשים, ואמרתי, רגע, אני תכף עף, איך אני... ואז פתאום נפל לי האסימון, מה אני עושה פה בכלל? חזרתי הביתה, לנהוג זה לא היה פשוט, אני כבר לא יכולתי לאחוז בהגה. למחרת זה היה יום שישי, ב-4 בבוקר, אני מעיר את זיווה אשתי, ואני אומר לה, תשמעי, אני מרגיש שמשהו מאוד מאוד מוזר קורה לי. אני עכשיו קם, הולך לאוטו, מחכה לך ליד האוטו, תתארגני, תתלבשי ותקחי אותי למיון. הגענו למיון, נשכבתי על המיטה, וזו הפעם האחרונה שהלכתי למשך 3 השנים הבאות. זה בעצם תחילתה של המחלה שלי. מאדם פעיל מאוד ואקטיבי וחזק, הייתי משותק לגמרי, בלי יכולת אפילו לנשום לבד, וזה כאילו שלוקחים משהו חשמלי ומוצאים את התקע ומהשקע, וזהו, שום דבר, שום פקודה לא עוברת מהמוח למערכת העצבים. ניסיתי לקבל מהרופאים מה בדיוק, איך זה מתקדם המחלה. יכול לקחת מילימטר ביום. השיקום מחדש. מילימטר ביום זה אומר 400 ימים זה 400 מילימטר, 400 ימים זה מעל לשנה. אמרתי, אוקיי, צפויה לי פה תקופה מאוד מאוד ארוכה של שיקום, אבל נעבור את זה. לדבר לא יכולתי. לא יכולתי לדבר. הייתי מתקשר עם הפעפיים. אשתי הייתה עומדת לידי, אומרת א', ב', ג', ד', ה', שהגיעה לאות שרציתי, הייתי מעפעף. אז הייתה רושמת את האות. אחרי זה חוזרת מההתחלה עוד פעם על א', ב'. כשהייתה מגיעה שוב למילה שהייתי רוצה, הייתי מעפעף, והייתה רושמת. ככה הרכבנו מילים, ואחר כך הרכבנו מהמילים משפטים. שיקום, זאת אומרת פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, מזיזים אותך קצת, אתה מתחיל לאט לאט להשתמש בידיים וברגליים, כן, זה לוקח חודשים. אני הייתי שנה בבית חולים. יש חברה, יש הרבה מאוד אנשים במצבך יותר קשים ופחות קשים, וזה כמו, קצת מזכיר את הסרט כן הקוקייה של זה די דומה עם הצוות מסביב והטיפוסים שמסביב. זה היה בהר הצופים בירושלים. אני התחלתי לעשות את הצעדים הראשונים בין מקבילים, כן, אחזתי במקבילים והתקדמתי, עשיתי כמה צעדים, אוקיי, אז כבר הרגשתי שאני ממש הולך. אמרתי לפיזיותרפיסטית, תראי, יש לי מדרגות בכניסה לבית. בואי נתרגל מדרגות. אז היא אומרת, איך נתרגל מדרגות? אתה לא בשלב שאפשר לתרגל. ייקח עוד שנים עד שתוכל לתרגל מדרגות. אני אומר לה, רגע, אבל יש הרבה אנשים במצבי. איך הם מתרגלים מדרגות? אז אומרים, לא מתרגלים. סול הסיפור הזה לא נראה לי, ובגלל שעשיתי הרבה פיזיותרפיה, ותמיד הסתכלתי איזה אביזרים, איזה מכשירים יש להם במחסן, ואמרתי לה, תשמעי, אני זוכר שבמחסן יש לכם מין דיקטים כאלה, מלא פלטות של דיקטים של סנטימטר. בואי נשים דיקט בין המקבילים, ותהיה לי מדרגה של סנטימטר, אני אוכל לעלות, לרדת. היא אמרה לי, מצוין, מצוין. אמרה והלכה להביא את הדיקטים. הביאה את הדיקטים, ואני טיפסתי מדרגה, ובשבילי זה היה הישג, לעלות מדרגה של סנטימטר. ואחרי יומיים 3 אמרתי, תראי, יש שם עוד דיקטים, בואי נעשה עוד מדרגה. וכבר נעשה 2 סנטימטר. ואומרת, כן, רעיון מצוין. וככה התקדמתי, עליתי, בהתחלה יכולתי לעלות כלום, אחרי זה מדרגה של סנטימטר. עם הדיקטים, עשינו דיקטים, מדרגות מדיקטים של 2 סנטימטר, מאוד נמוכות, אבל מדרגות. ואז אמרתי, רגע, אז אוקיי, בואי נתקדם. ובאותו ערב בא לי הרעיון. פשוט לעשות מדרגות, שבלחיצת כפתור באופן חשמלי, אתה יכול לקבל את הגובה ביניהן, לפי הרמה של המטופל. אם כרגע הוא יכול
יכול לעלות מדרגות של סנטימטר, כל המדרגות יהיו גובה של סנטימטר, והוא יתאפס ויעלה וירד, יתחזק, יתקדם. הרעיון הזה לא הניח לי, ובניתי דגם 1:50, מחלקים של לגו, מחלקים של תריסים, כל מיני דברים שמצאתי, בשביל להראות את הרעיון שלי, להציג אותו בפני אנשי מקצוע, לראות מה הם אומרים. ניגשתי למשרד המסחר והתעשייה, שיש לו פרויקט שנקרא חממות טכנולוגיות, שאנשים עם רעיונות שיש להם פוטנציאל לייצר מוצרים שיהיה אפשר לייצא אותם, מקבלים סיוע מהמדינה. ניגשתי לחממה טכנולוגית כזו באופקים. ושם אחרי שבחנו את הרעיון שלי וראו שיש בו באמת פוטנציאל למוצר שיהיה נחוץ ואפשר למכור אותו בכל העולם, התקבלתי לחממה כפרויקט. ושם התחלתי את הדרך הארוכה של להקים חברה, לבנות מוצר, לפתח אותו, לרשום פטנט, לשכלל אותו במשך השנים. עד המצב שהיום, שאנחנו בעצם מייצרים ומייצאים לכל העולם. שני דברים מהניסיון האישי שלי. האחד, זה לעולם לא לשאול את הרופאים מה יהיה איתי. לא לשאול אותם. פשוט להחליט לעצמך מה אתה רוצה, ולשם להגיע. בעקשנות, ברצון, בעבודה קשה, באמונה, בכל כלי שאתה מסוגל לעלות על הדעת. אבל לשאוף בכוחות עצמך לאן שאתה רוצה להגיע מבחינת ההחלמה האישית שלך, מבחינת השיקום האישי שלך. לא לשמוע מה שקורה מסביב, לא לשמוע מה שאומרים לך מסביב, לא לשמוע אתה כן יכול, אתה לא יכול, להחליט בעצמך מה אתה כן יכול, להחליט שאתה יכול, ולשם לשאוף ולשם להתקדם. זו העצה הכי טובה שאני יכול לתת לכל אחד שהוא במצב רפואי כזה או אחר קשה.